עומר מוכן להתחיל? כן. אז קודם תגיד מה המספרים למעלה. x זה 1 ו-y זה 2. יפה. בוא נתחיל בתרגילים. מה כתוב שם? How much is it? קדימה. x and y does it 3. יפה. And y and x does it 1. And x and x and y that's 4. And x פחות x is 0. And y and 0 is 2. And z and x and y and x does 2. יפה. אוקיי, בוא נעבור לשאר. yes? מה כתוב למעלה? Yes or no. זה אומר שאם התרגיל נכון, זה yes. אומר... x, אבל x זה x זה 2, ו-y זה 2, אז yes. ו-y ועוד 2 זה 4, ו-x ועוד x זה 2. That's no. And z and y does it 4? כמה זה z? z זה 2. וכמה זה y? זה 2, אז זה yes. נכון. אל תכתוב כאן no, כי זה yes. אוקיי. x פחות x זה 0. ו-y פחות y זה 0. זה yes. יפה, אבל y and x. y and 0 does it 2. And x is 1. That's no. אוקיי. כל זה זה 4. כמה זה z ועוד x ועוד x? זה 4. וכמה זה y ועוד y? This is 4 as yes. בוא נראה. מה כתוב לך? Excellent, good job. 11.